ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להזמין אל הבמה את דדו מילמן. המון בנות מתחילות איתי ביוטיוב ובפייסבוק, הצעות חברות. כן, זה הומור. מה שכן, לפני כמה ימים פנתה אליי איזו בחורה, קוראים לה פטיט בפייסבוק. נכנסתי לכרטיס שלה, היא כותבת את הדברים הכי חמודים שבחורה יכולה לכתוב על עצמה. כל מיני דברים כמו, אני אוהבת שקושרים אותי ולא חייבים להישאר בקשר אחר כך. דברים חמודים כאלה, לירים. ויש תמונה שלה כזה, מוחצת את השדיים קדימה מתוך החולצה ורוחנת, ואמרתי לעצמי, נראית לי בחורה רצינית, שווה להתחיל איתה. אז כתבתי לה מייל, בינתיים נכנסתי ליוטיוב כזה, אתם יודעים להעביר את הזמן עד שהיא תחזור אליי. יוטיוב זה האתר הכי הזוי בארץ. יש שם סרטונים של כולנו. זה מדהים, יש שם הכל. כזה בשביל הצחוקים, הקשתי ביוטיוב, דדו מילמן ישן כפיות עם עז. ויש שם. עכשיו אני אומר לעצמי, בונה, קוסמק. מי צילם? היא אמרה לי שזה בינינו. קיצור, פטיט חזרה אליי, קבענו פגישה, הגעתי לפגישה וקלטתי סופית שהתיאוריה שלי עובדת. בנות אומרות את כל מה שהן רוצות להגיד לעולם בצבע החזייה שהן באות איתה. באמת, אם בת רוצה לראות לדייט של הסקסית, היא תבוא עם חזייה מושקעת. תחרה אדומה, תחרתית כזה. אם היא רוצה להגיד לו לא תקבל היום בלילה, היא תבוא עם חזייה לבנה. יש בנות שאתה יודע כמה הן האפנות שבאות עם חזייה בצבע בז' כמו של אמא שלך. אבל פטיט זה היה הכי גרוע שהיה לי עד היום. היא באה עם חזייה כזאת, אתם בטח מכירים, שכתוב עליה דדו, אני לא בקטע. בקיצור, לא. מה נסיים? נסיים בזה שאני בן 33. אין לי חברה, כמו שאתם מבינים. אין לי ילדים. בחורות בגילי כבר מתחילות לשאול את עצמן, אולי הגיע הזמן להיות אם חד-הורית. נכון? עכשיו, אני ישבתי עם עצמי, היה לי זמן פנוי, אמרתי לעצמי, למה שאני לא אהיה? לא אם חד-הורית, אב חד-הורי, כאילו, זה נשמע לי מגניב. התקשרתי לעירייה, הלכתי, ראיתי פסיכולוג, אני רוצה ילד, אישרו לי שזה בסדר, נתנו לי שתי אופציות, או אם פונדקאית או לאמץ. אם פונדקאית, אמרו לי, עולה $25,000. אמרתי להם, נראה לכם שאני אשלם $25,000 בשביל לשכב עם מישהי? אמרו לי, אתה לא מבין, אתה לא שוכב איתה, אתה מפקיד את הזרע שלך בבנק זרע, והיא אחר כך מפרה עם ה... אמרתי להם, נראה לכם שאני אשלם $25,000 ולא אשכב איתה? מה, אתם נורמלים? אני רוצה לאמץ, בסדר? הלכתי, התחלתי להסתובב בבתי יתומים, היה צחוקים. ראיתי המון ילדים, כמה שראיתי יותר ילדים, ככה הבנתי יותר שזה לא באמת בשבילי ילדים. זה המון רעש, זה המון לכלוך, זה המון בלגן, הם גם מחזיקים כל הזמן את השלט של הפלייסטיישן, זה מטורף. הקיצר אמרתי, אני רוצה לאמץ ילד שהוא כבר מוכן לצאת מהבית כזה, ילד בשל כבר לצאת, אולי בכלל תיכוניסט, אולי תיכוניסטית, תהיה הכי מגניב. בסוף הפקידים מהעירייה מצאו לי איזה ילד, סיפור מסכן, כאילו ההורים שלו רוצים לזרוק אותו מהבית, לקחתי אותו ככה כמו שהוא, בן 43. עכשיו, זה מגניב ילד, אני הולך איתו לפארק, שם איפה שכל האמהות חד-הוריות, רואים דברים, אני הלכתי, ראיתי ילד אחד, בא לאמא החד-הורית שלו, אומר לה, אמא תראי, ציירתי את הציור הזה, ילדה ניגשת לאמא חד-הורית, שנייה, אומרת לה, אמא תראי, עשיתי את זה מפלסטלינה. הילד שלי בא אליי, אמרתי לו, מה אתה עשית? הוא אמר לי, עשיתי את שתי האמהות האלה. תודה רבה לכם, היה תענוג גדול להיות פה. תודה רבה לדדו מילמן.